מזמינים. תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים. תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. במרכז הגאה שמח לארח כבר כמה שנים ברציפות את כנס הפונדקאות הבינלאומי. הרעיון שעומד מאחורי הכנס זה שכל אחד יכול לבוא ולפגוש את כל הסוכנויות, או לפחות הסוכנויות המובילות, בשלל החדרים של המרכז. בצמוד לזה מתקיימות פה מגוון הרצאות על כל שלב בתהליך הפונדקאות, ובעצם כל מי שרוצה לדעת משהו על תהליך הפונדקאות יכול להגיע לפה פשוט לסופש אחד קצר ולצאת מפה עם כל המידע שהוא צריך. בשנים האחרונות רואים בארץ מגמת הבייבי בום בקהילה הגאה, שיותר ויותר יחידים וזוגות מעוניינים בעצם להרחיב את המשפחה ולהביא עוד ילדים להצטרף למשפחה. והכנס הזה מתקיים פה כבר בפעם השלישית, ומושך אליו קהל רב, כמו שאתם רואים. החשיבות של הכנס היא לחשוף בפני כל אותם אלו שמתעניינים בפונדקאות את כל ההיבטים השונים, סוכנויות, איך עובד התהליך, איזה סיוע הם יכולים לקבל, ככה שבסופו של דבר התהליך הזה שנשמע מפחיד ומסובך ויקר, יהיה בסופו של דבר נגיש לכולם. אני חושב שהכנס הזה מאוד מאוד חשוב, כי קודם כל שינו חוקים במדינות השונות, בהודו, בתאילנד בשנים האחרונות, ואנחנו לא רוצים להיות עבריינים, חושב שמגיע לנו ילדים גם בצורה מסודרת וחוקית. So I'm just here trying to check the possibilities for surrogacy. I've been considering this for some time now, and I'm finally trying to do something concrete about it, at least getting information. I mean, I came here with the like a blank page. Now I'm like quite overwhelmed about all the information of these conferences that we've been talking before. But yeah, I mean, it's like a totally helpful process, like a totally helpful talkings. So I will totally recommend for people to come.